נעים מאוד, הילה. אהלן, נעים מאוד, טל. נעים מאוד. טוב, אז אנחנו התכנסנו כאן לפודקאסט עצה טובה. אני נחשפתי לאחרונה לעבודה שלך כמאמנת להתפתחות אישית במקווה עסקית גם, כמובן מקצועית. ואני חושב שלמאזינים בפודקאסט הזה באמת יש הרבה מה ללמוד ממך, ומהדרך שעברת בקריירה, בעסק, בהתפתחות האישית והמקצועית שלך. ואני שמח אם כמובן הם יוכלו לקבל ממך את הטיפ המנצח שרק מקצוענים יכולים לתת בתחום שלנו. הייתי שמח אם תגידי לנו קודם כל קצת על מה את עושה היום, מה הגדרת התפקיד שלך, מאיפה הגעת לזה. אוקיי. אז קודם כל תודה שהזמנת אותי לוובינר עצה טובה, לא מובן מאליו, זה יוזמה מבורכת וטוב מאוד שיש אנשים כמוך שעושים את זה. אז תחתיקה. אז אני הילה שניידר, בת 38 מנתניה. נשואה לאבישי ואימא לבארי ומעיין, המתוקים והשובבים. ואני הגעתי מעולמות הגיוס, גיוס והדרכה. למדתי תואר ראשון בפסיכולוגיה ותואר שני במנהל עסקים. ואז עשיתי מגוון תפקידים באמת כשכירה. ניהלתי את הגיוס והדרכה בבית ההשקעות עד של שחם בעין. ניהלתי את הגיוס ב-yes. וככה מה שנקרא, דרכי הייתה סלולה בעולמות המקצועיים. בעולמות הקורפורט. כן. אהבתי את זה גם. אהבתי את החלק הארגוני, את הסדר, את התהליכים, הייתי טובה בזה. אהבתי את המשכורת, את היציבות, את הרכב, את מה שצריך. אבל... ויש אבל גדול, והנה אנחנו יושבים פה. לא סתם הלכתי ללמוד בגיל 20 פסיכולוגיה, ולא סתם הלכתי ללמוד כמה קורסי אימון אחרי בפסיכולוגיה חיובית. ומאוד מאוד, התחום הזה הוא מדבר איתי, זה בוקר ערב צהריים מהגיל 0, למה אנשים מתנהגים כמו שמתנהגים? זה שתמיד מעניין אותי, זה החפירה הארכיאולוגית שלי. כשהגעתי לגיוס ורמת האבחון זה בא משם, והרגשתי צורך לעזור לאנשים, ולא רק לארגונים או לקורפרט או לכמה עיגולים במה שנקרא בספר להתעצם, כמה עיגולים מאחרי 0. כמה משפצות בעיגול. בדיוק. והגעתי למקום של התלבטות, האם להמשיך את התהליך שלי כשכירה, כאישה, שרוצה מקום עבודה מסודר, לצאת ממנו חופשת לידה, להיות כזה בוודאות, האי ודאות זה הפחד של כולנו, תמיד וגם היום, על אחת כמה. על אחת כמה וכמה היום, בדיוק. אבל אמרתי, טוב, בוא נתחיל. והתחלתי במקביל, הייתי בעלת שולח שחם, ובמקביל הייתי מאמנת אישית ומרצה, והתחלתי. פתחתי את העסק בשנת 2017, וב-2018 היה לי במפר רציני מאוד. חוויתי דרמה בחיי האישיים, שהבן שלי בארי הובחן עם גידול במוח, וביום שהוא הובחן נולד מעיין, בני השני. זו פעם ראשונה שאתה שומע את זה, פעם ראשונה שאתה שומע את זה. אני רק מתאר לעצמי את הכוחות הנפשיים שצריך להתמודד עם שני אירועים כאלה, אחד כל כך משמח והשני כל כך טראומטי ומטלטל. ממש. אז זה היה 6 למאי 2018, יום ראשון, 3 אחרי צהריים, פרופסור גומורי אמר לנו למצוא את המחלקה האונקולוגית הקרובה לביתנו, בן שנה ו5. דרך חזרה עצרנו במייל וילדנו את מעיין. ילדתי את מעיין. ואני זוכרת שהיה לנו, אמרתי לאבישי שאני מבקשת שנייה כמה ימים להתאפס, ואז נתחיל כזה, גישות, מחלקות אונקולוגיות, לראות מה קורה. ואבישי אמר, וואלה, דברים כשהם עצובים, וכשהם שמחים, והיינו צריכים גם להיות בשמח הזה, כמו שאתה אומר, של מעיין, ולעשות ברית ולחגוג ולהיות שם, וגם באמת להיות בטרפה הזאת שחווינו עם בריטי. ועברנו תקופה, התפטרתי מהרשות לשחם, סגרתי את העסק, והסתכלתי לאבישי. התכנסות פנימה. אמרתי לו, תקשיב לי טוב, זה יהיה. זה עוד יהיה. כרגע זה עצירה, אבל עוד כל הדבר הזה יחזור. לא יודעת על סמך מה אמרתי את זה, אבל הייתי חייבת להחץ במשהו. ועברנו כמה שנים של התמודדות, בסופם הכל בסדר, ברי אחלה, ואנחנו טוב ובריאים, שזה הכי חשוב. אבל אחרי שנתיים, התחלתי לעבוד ב-yes כמנהלת גיוס, ובאמת בקורונה, כי למה שם שעמם. בעצם חזרת לסוס. וחזרתי לסוס, והתמודדתי עם זה כבמפר בדרך, ואחרי ככה שחזרתי לסוס
הייתי איתנה, בעצם פתחתי מחדש את העסק, ואני היום מאמנת אישית לאנשים בצמתי קריירה ובהתלבטות לאן ללכת. אני מאמנת עסקית לאנשים שכבר יודעים לאן רוצים ללכת, רק הם לא יודעים איך לעשות את זה, החל מאימון עסקי פרטי ועד לזה שאני מאמנת דרך מעוף במשרד העבודה והכלכלה. ומרצה למיומנויות רכות, לשפת גוף, לניהול רושם, לכל מה שקשור לאיך אנחנו כאנשים בתוך הספירה הזאת, מניהול זמן והשגת מטרות ועד לאיך אנחנו מתנהגים. ואני עושה את זה גם לארגונים, גם לעצמאים, ונהנית מכל רגע, ומודה על מה שיש. אני חייב לומר שיש קבוצת אנשים מוגבלת בעולם הזה, שאתה יכול להסתכל עליהם ולראות שהם ממש שלמים עם מה שהם עושים, וזה ממש לגמרי בקבוצה הזו. אני ממש רואה שאת ממש בתוך הדבר הזה, ואת עושה את זה בצורה כל כך נקייה וטובה, ומשהו שמשרת את המטרה הגדולה שלך, ורואים שהמה זה משרת למה מאוד מאוד גדול. תודה, בגלל שאתה יותר שוב. ספרי לנו קצת רגע איך התחלת, מה הצעד הראשון שהביא אותך לקום ללכת לפתוח עסק עכשיו? כי הרי באת מקורפורט, באת מהעולם, כמו שאת אומרת, מהעולם הבטוח והנוח והגדול והשלם, מה מביא אותך עכשיו לקום ולהגיד, אוקיי, אני רוצה להיות עצמאית? אני אתייחס ברשותכם לפעם השנייה, כלומר לפעם הסופית, זאת שבגינה הפסקתי להיות שכירה והלכתי על כל הקופה, בסדר? והצעד הראשון היה מה שבעצם גורם לכל אדם לעשות שינוי, וגורם לזה פדאפ. להיות פדאפ מא' ב' ג' ד' כל אחד ממה שנקרא הוא הולך ממנו. לי לא התאים יותר המבנה הפוליטי הארגוני, פחות התאים לי לעשות את הדברים לפי איזשהו חליל של מישהו אחר. עבורי זה היה פדאפ, והרגשתי שרכשתי מספיק מיומנויות וכלים בדרך כדי להיות בטוחה שיש לי מה לתת. זה היה הצד ראשון. זאת אומרת שזאת הצטלבות של שתי דברים ביחד, גם מצד אחד המוכנות שלך פנימית, וגם חיצונית, זאת אומרת, אני כבר לקחתי את כל מה שיכולתי בתוך העולם הזה, וזה המקום שאני רוצה להתחבר. ממש. מאמן. אני כן רוצה שנתחבר למצב הנוכחי שלנו היום. כמובן, היום אנחנו בעידן הפוסט קורונה, ועידן הפרה השלכות כלכליות של האירוע הנוראי של השביעי לאוקטובר. אנחנו עדיין בתוך התאריך. נכון, אבל אני מדבר ברמה כלכלית. ברמה כלכלית, כמובן שאנחנו עדיין בפרה, אנחנו עדיין לא מרגישים את עליות המחירים ואת הדברים וזה. נכון. ברמה הנפשית, כולנו לגמרי בתוך השביעי באוקטובר, ועדיין לא זזנו ממנו. וכמובן, בצדק, אף אחד לא יכול להשאים אף אחד אחר כרגע במצב הנפשי והרגשי שהוא נמצא בו כרגע סביב אותה סיטואציה, כי אין דלק בישראל שהדבר הזה לא דפק עליה ולא נגע בה. ובכל זאת, מצווה עלינו להמשיך ולהמשיך ולקיים פעילות עסקיות ושיתופי פעולה, ולקדם את עצמנו ולשווק את עצמנו ולמתג את עצמנו ולהתכונן אסטרטגית ליום שאחרי. בואי תספרי לי רגע איפה נקרא לזה, איפה זה פוגש אותך? איפה זה פוגש את העשייה המקצועית שלך היום בעסקים שאת נוגעת בהם? איפה את רואה שחל שינוי הכי גדול? וואו, קודם כל, הכי הרבה זה בזמישות. זמישות. וואו. זמישות זה... זאת מילה שקיימת בעגה העברית. וואו. שהיא שילוב של זריזות וגמישות. וזה באנגלית אג'יליות, מי שמכיר. והדבר הראשון זה להמציא את עצמנו מחדש. כולנו. וזה לא משנה באיזה עולמות תוכן אנחנו עוסקים. ברגע שבאופן מהיר, זריז וגמיש, יש לנו אפשרות לעשות אדפטציות של הצרכים בעולם למה שאנחנו יכולים לתת, רוצים לתת, זה הקמיה. זה פוגש אותי, זה פוגש אותך, וזה פוגש דרך אגב כל ילד וכל אדם באשר הוא. עכשיו, אם ניקח את זה לעולמות העסקיים והמקצועיים,
גמישות היא תמיד ערובה לחוסן, תמיד אמרו מי שאנחנו רוצים, תמיד כשאני הייתי מגייסת את האנשים, הייתי אומרת מי שאנחנו רוצים להביא למקום, אז יש לו יכולת אדפטציה, יכולת גמישות, היברידי, לא היברידי, דברים קורים, אנחנו רוצים שהבן אדם יהיה גמיש. תוסיף לזה את הזריזות, את המקום שבו, אוקיי, אני גמיש, אבל אני גם עושה את זה מהר. כי אני שבועיים הייתי בתוך המלחמה, מה-7 לאוקטובר, מבועסת ראש באדמה, מחובקת כפיות עם הטלגרם, כאילו ממש בכזה, והייתי צריכה מהר, באופן גמיש, להמציא את עצמי מחדש. לקחת את התכנים שהיו לי הרבה מאוד הרצאות שבטלו כתוצאה מהמכה הזאת שנפלה עלינו, ואמרתי, אוקיי, אני קדימה, מה קורה? אני לא אחכה למדינה שתבוא ותשאל לי כסף, וגם לא לאלוהים שייתן ניסים. אני יכולה לבד, ואני לקחתי את התכנים, עשיתי אדפטציות, יצרתי תכנים על חוסן ועל באמת דברים שיש לי מעולמות התוכן הללו, ובעצם לקחתי את אותה עולם, עשיתי טוויסט קטן, והמצאתי את עצמי מחדש, כביכול. צמיחה דרך הנושא של חוסן, זאת אומרת התפתחות ומימוש של הפוטנציאל שלנו דרך החוסן הזה שאנחנו מסגלים לעצמנו בתקופה הזו, שאנחנו חייבים לסגל לעצמנו בתקופה הזו. אם הייתי אמורה לעשות, סתם דוגמה, בפרדס חנה, במרכז צעירי, הרצאה על נטוורקינג בנובמבר, כבר יצרתי איתם קשר שבוע לפני, ואמרתי להם, חבר'ה, פחות רלוונטי, בוא נעשה סדנת חוסן, אמרו לי בדיוק, בול, הכל נגמר, לא בוטל. עכשיו זה התחיל מלא בוטל, ואז זה המשיך בלהיות הראשונה שמציעה לארגונים תכנים בעולמות החוסן. והדברים האלה גרמו לכך שאני קודם כל אשמור על רלוונטיות. וגם אם לא סגרו איתי, ויש לי חברה מנס טכנולוגיות שכתבה לי במייל בחזרה, וואלה, תשמעי יפה שהצלחת מהר לעשות התאמה לתקופה הנוכחית, כי אתה צריך להישאר רלוונטי. וזה הכי חשוב, להישאר תמיד רלוונטי. ואם זה לארגונים, ואם זה לעסקים, או לאנשים שנמצאים בצומת בדרך, ואומרים, אוקיי, איך אני עכשיו מתחיל? איך אני עושה? מה אני צריך לעשות? כל אחד, יש לי, כל אחד מה לתת. ברור, לכל אחד יש גם את הנישה שלו, שהוא צריך כל הזמן להיות עם האצבע על הדופק בתוך הנישה. מעבר לזמני משבר, מעבר לדברים אחרים שקורים ולא קורים אצלנו, בתוך המדינה, מחוץ למדינה, תמיד אנחנו צריכים להיות עם האצבע הזאת על הדופק. אנחנו חייבים להרגיש את השוק שבו אנחנו נמצאים, להבין מי השחקנים חדשים, מי נכנס, מי יצא מהשוק, מה קורה, מה מעניין את האנשים בשוק שלי. יש מיליון כלים דיגיטליים או פחות דיגיטליים להשיג את המידע הזה לכל פשוט. אני אומרת בוא נעשה את זה פשוט, לא דיגיטלי ולא לחפש ולא מי יגיד לי. עושים סוואט, מי שמכיר סוואט, זה מודל פשוט של לבדוק את החולשות וחוזקות שלי ואת האיומים והזדמנויות שנמצאים בחוץ, ולראות איפה אני מול המצב, וזה תמונת מצב שיכולה בכל רגע נתון בעסק להשתנות, והתשובות נמצאות שמשקיעים חצי שעה היום בדבר הזה, ומבינים לאן ללכת. כי זה נורא מפחיד. מה זה להמציא את עצמי מחדש? זה וואו, זה גדול, נכון? זה גדול. זה ענק. מה זה לבוא ולהגיד, אוקיי, אני צריך שנייה להיות בעולמות החדשנות, אני צריך להיות רלוונטי. זה מלחיץ, רגע, אז אני צריך כל הזמן להיות ברשתות, כל הזמן לקרוא, כל הזמן להיות בפודקאסטים, אבל בא לי לשמוע חושבים טוב של יהודית קץ, כאילו, מה? אז המקום הזה הוא להיות בתמונת מצב, לראות הזדמנות, לקחת אותה וללכת קדימה. בכל תחום. ואפילו נגיד ונאמר על זה, לחבר דברים בתחומים אחרים לתחום שלך היום, זו החוכמה הגדולה. זאת אומרת, לקחת דברים שלא בהכרח הנישה של התחום שלי, אבל לראות איך דברים בתחומים אחרים, לצורך העניין, אם אנחנו מדברים רגע על אסטרטגיות אוקיינוס כחול כאלה ואחרות, אם אנחנו לוקחים עכשיו שירות שהוא ברובו רגשי, בוא נוסיף לו איזשהו אלמנט שהוא יותר תכלסי. בוא נוסיף אפילו לדבר התכלסי, משהו שהוא יותר רגשי. לעשות איזשהו מישמש בין האלמנטים של הדברים האלה, לפעמים יכול לייצר אצלנו איזושהי קפיצת מדרגה, איזשהו בידול, איזשהו אפילו חיבור יותר גדול למה שאנחנו רוצים לייצר וזו עולם. בדיוק הג'יביות. כלומר, כל הזמן מדברים בעולם הגלובלי על הג'יליות או הזמישות, לא נראה שהרבה שומעות את המילה הזאת בעברית, אבל האפשרות לעשות אדפטציה, כמו שאתה מתאר, אבל הרעיון הוא לעשות אותה מהר. כי בכל עולמות הסטארט-אפ הסכימו איתי, וגם בכל עולמות הפטנטים, אפשר לחשוב על מלא רעיונות, אבל הרעיון הוא לחשוב עליהם ראשון. ועל כל הצעת מחיר שאתה מוציא, יש עוד אנשים שיוציאו במקביל לדברים דומים. אז אתה רוצה, תקתק. אתה רוצה להיות בחלוציות הזאת. ממש. אני הייתי בזה קודם. נכון. לראשונה בישראל. נכון, לראשונה בישראל, או לחלופין הראשונה באוזניים שלך.
וזה לא צריך להיות גדול, אני לא אומרת keep it simple. וכשאני באה ואומרת גמישות בפעם הראשונה, וזו פעם ראשונה שאתם שומעים את המילה הזאת, זה יישום של החדשנות. זה בעצם היותי אומרת את זה כאן. וואו. זה באמת נקודה מאוד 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 חזקה. כי בעצם זה לא רק להתאים את עצמי למצב שבו שנכפה עליי מבחוץ, אלא ממש להתאים את עצמי למצב חדש שאני יוצר בעצמי. זאת אומרת, זה איזשהו אפילו מעגל חדש שאת מביאה לכל השולחן הזה. זה לא רק האג'יליות של העולם משתנה, ובו אני ממש רץ בצעדי עכבר קטנים להדביק אותו, וממש רץ אחריו, אלא ממש אני הולך לייצר את המציאות שלי מחדש. של עצמי ושל העולם, כי זה יוצר הדבות. אתן דוגמה, כשאני יצאתי, ההרצאה הראשונה שעשיתי, כשיצאתי לעצמאות בפעם הנוכחית, יצרתי הרצאה של השגת מטרות למרות הבמפרים בדרך. עכשיו, מה זה השם הזה? מה זה למרות הבמפרים בדרך? זה קצת כזה פשוט, אפשר למהמורות, כי השגת מטרות, כולם מדברים על השגת מטרות, כולם רוצים. זה באמת, אני יכולה להגיד לך, מפה עד ירושלים, כמה בתי ספר לאימון מגדירים את עצמם כמשיגי מטרות. בית ספר להשגת מטרות. כן. אבל הטוויסט של הכישלונות הקטנים, של הבמפרים, של החוסר הצלחה, של הדברים שלא הצליחו לי בגללי או בגלל העולם, ולהודות בזה, ולא לבוא בתור מישהי שהשמש זורחת לה, או באיזה מקום של כנפיים של טווס, הוא מאמת את המצב של מי שצופר בכך שרגע זה אפשרי, גם אם. והנה זה דוגמה, וזה בסדר גם להגיד כשמשהו מפריע. זה חדש בעולם השגת מטרות. זה עוד פעם, זה כל הזמן לחשוב אחרת. זה כן אבל, או כן זה, או מה עוד. וזה בכל תחום. אני נותנת את זה בעולם התוכן שלי, אבל זה בא אליי מישהו בעולמות של, סתם, אני לוקחת שנייה את המלחמה, ולא סתם, יש לי עכשיו כמה וכמה לקוחות שמתמודדים עם הבמפר הרציני הזה, שכולנו עוברים גם ברמה הרגשית וגם ברמה הפרקטית של המלחמה. אז יש מישהו בעולמות אלומיניום ושיפוץ, ווואלה, הכל נעצר, ומלחמה קטעה את הכל. אבל בסביבות קצר, באנו ואמרנו, זאת הזדמנות נהדרת, כי לצערנו הרב אנחנו נצטרך הרבה מאוד בנייה ושיפור דיור אחרי, אז בוא נהיה הראשונים שמציעים חבילות, ובוא נדבר עם עיריות, ובוא נשלב ידיים יחד עם קבלנים, בוא נשתמש בזמן הזה כדי לצמוח. אופה, פתאום זה צמיחה להזדמנות. אותו דבר, אנשים, זה אני יכולה לתת אותו עליהם, אנשים שבאים לכאן ועם הראש באדמה, כי הראש באדמה, ואנחנו רגע חושבים איך כן, איך להיות הראשון והחלוץ, מה ההזדמנויות שקיימות, והן קיימות. וזה נאמר בהרבה מקומות שהזדמנויות תמיד יש לפחות עוד 3, לפחות עוד 3 הזדמנויות תמיד קיימות לנו בנמצא, אם לא יותר בכל סיטואציה שאנחנו חיים בה. במיוחד בסיטואציה העסקית. אחת מהן תמיד תהיה לסגור את העסק. אחת מהן תמיד תהיה לסגור את העסק, ללכת להיות שכיר, תודה רבה להתראות, וזה שוב, זה לא מילה גסה, הכל בסדר. אבל, ותמיד האבל הזה ינצח שאנחנו מאוד מחוברים לעסק שלנו, האפשרות שהיא תהיה צמיחה ממקום לא צפוי, היא האפשרות שאנחנו רוצים לחתור אליה. ואנחנו רוצים להפוך את המקום הלא צפוי הזה לצפוי. אנחנו רוצים לצפות אותו. להפוך אותו לכמה שיותר בטוח. כן, יש לי חמותי, הביא לי ספר שקוראים לו מה עושים עם הזדמנות. ספר ילדים. אם תרצה אני אביא לך אותו ככה להתחלה. ובצורה מאוד פשוטה, כמו דוקטור סוס, מה שנקרא... אני ממש כשפתחתי את העסק, קניתי לבן שלי את הספר אם יוצאים מגיעים למקומות מפלאים, כמובן. אז זה בדיוק על אותה. וכשהקראתי לו אותו לפני השנה, פתאום יש איזושהי צמרמורת, איזשהו רעד קטן כזה שאומר, הנה, אתה לוקח אותו בכיוון הנכון. בול. אז באמת כל הכבוד, אתה לוקח אותו בכיוון הנכון, תתקל. ואני אבוא ולומר, שאני חושבת שצריך לדעת במה עושים עם הזדמנות. וזה מביא אותי באמת עוד פעם לאותו מסר, לאותו טיפ מנצח. עושים ומהר. עכשיו, איך היית מתחילה עכשיו לבן אדם שאומר, אני כפו. אני לא מצליח לעשות, אני לא מצליח לייצר, לחלופין, אני לא מצליחה להביא את עצמי, אם זה לבמה של הסושיאל, ואם זה לבמה של יחסי ציבור, ואם זה לכל במה
היום אנחנו מדברים על במה ככל פלטפורמה שבה אנשים יכולים לשמוע אותנו, כל מגפון שבו אנחנו יכולים לצעוק במה אנחנו מאמינים ואיך אנחנו מיישמים את מה שאנחנו מאמינים בעולם הזה. אז בעצם איך היית ממליצה לבן אדם כזה, למישהי כזו, לבוא ולהתחיל? ממה מתחילים? קודם כל אני אגיד משהו שהיה לי בזמן שדיברת, שאמרת אנחנו רוצים לצעוק את עצמנו בכל פלטפורמה שרק זה. הדבר הראשון שהיה לי זה לא להזיע, ליהנות. מה שאנחנו לא עושים, לעשות בכיף, כי זה מורגש שאתה מזיע, מורגש כשאתה לא. וזה מורגש כשאתה חושב באמת על הצד השני ורוצה בטובתו, וזה מורגש שאתה חושב בטובתך וזה. לא שזה בהכרח מנוגד ברוב הפעמים, אבל זה מורגש. אז הדבר הראשון זה באמת לא להזיע וליהנות. כי בשביל זה התכנסנו, ואם אני מרגיש שאני מזיע ואני לא נהנה בעסק שלי, אז לשאול את השאלות הקשות ולא לפחד. באמת, אני דווקא מתחילה מהלא מובן מאליו, ואני, אתה יודע, בא לי לשאול אותך אפילו. חשבת לסגור את העסק? אתה נמצא בתוך סיטואציה עם תינוק קטן ועם שני ילדים קטנים וצריך לפרנס בית ווואלה, מבינה לחלוטין? בא לי לשאול אותך, סבבה, אז איך אפשר גם וגם? איך אפשר גם שנייה להשקיע בעסק, וגם אולי גם חצי מספס אחר? הייתי שם. אני דרך כלל מדברת ניסיון, אני אף פעם לא אומרת דברים שלא עברתי על הבשר של. עם היתרונות והחסרונות של כל דבר. אז כאילו הדבר הראשון זה באמת לא להזיע וליהנות, כי כשאנחנו לא נהנים וזה לא שאנחנו שכירים עצמאים, זה מורגש, והאנרגיה מוכנסת לתוך העשייה. לגמרי, אתה אמרת פה משהו מאוד מאוד נכון, שגם נגע במה שאני עושה היום. זאת אומרת, בכמה צמתים, לא אגיד הרבה, אבל בכמה צמתים בתקופה האחרונה, באמת אמרתי לעצמי, אולי אני אקפל, אולי נשמור את התוכנית אותי למקום אחר, לזמן אחר, לאיזושהי סיטואציה אחרת, אבל פתאום יש הבלחות. כשאתה עושה, וכשאתה אומר, אוקיי, בוא ניתן עוד משהו קטן, בוא נעשה עוד דבר קטן, בוא נייצר עוד איזושהי הזדמנות לשיתוף פעולה, בוא נייצר עוד איזשהו פודקאסט, בוא נבוא ונדבר עם אנשים שאפשר לקחת מתוכם תוכן לשאר בעלי העסקים. ואתה לוקח והדבר הזה פשוט מייצר אצלך איזושהי תנועת מנואלה כזאת, שאתה מניע ומשהו מחזיר אותך לתוך ממש, ממש, נכון. אבל אני רוצה שגם מה שקרה בשבב ומעלה, ואני אומרת דבר כזה, אחלה, רעיונות מופלאים, הגעת למקום הזה שאתה כבר לא תקוע ואתה במים ואתה מה שנקרא מצליח לחשוב קדימה, פצצה. דרך אגב, אם לא מגיעים למקום הזה, הדרך הכי טובה לסינה לספורט, לצאת לטבע. לצאת, לראות, מה שנקרא, רואים את הנמלים עובדות, זה נותן אנרגיה. זה באמת, לצאת, לנשום, לא להיות תקוע בקלבול. בסדר? רואים את הנמלים עובדות, זה נותן אנרגיה. סתם, נחלוק על זה עכשיו. זה קרה לי השבוע, צילמתי כן נמלים, זה מה שקרה, וצילמתי אותו לאינסטגרם, זה מה שקרה, הייתי כן נמלים, צילמתי אותו לאנרגיה, לחריצות, לאינסטגרם, אז נגיד וכבר יש את האנרגיה, והצלחנו, ויש לנו את המעוף, ואנחנו רוצים, אני רוצה לקחת אותך למקום פרקטי, אנחנו מדברים גבוהה, אבל בסוף, זה צריך להיות מתוחם, בתוכנית, ביעדים, בסדר, בהבנת מטרות. אנחנו לקראת השנה החדשה, שנת 2024, לא יודע מתי הפודקאסט כזה ישודר, אבל אני שנייה מסתכלת עם הפנים קדימה, והאקלטיות הזאת היא נחמדה, היא שובבה, היא אנרגטית, אבל היא לא מוכוונת ומשיגה יעדים. ואם אנחנו רוצים לכבוש יעדים, אנחנו צריכים לטרגט אותם ולעשות מה שנקרא חלק וכבוש. ולעשות תוכניות עבודה, לעשות מסודר, ואם לא יודעים לעשות את זה נכון, אז לקחת יועץ, ויש דברים בלא יקרים, יש דברים שאפשר, מה שנקרא, הכל אפשר, כל המיתוסים האלה שזה יקר, ואני לא יכול, ואני לא יכול לבד, או בוא נעשה קודם כל את מה שאני יודע, ואז אני אלך ליועץ. כל הסיפורים האלה, שמעתי אותם בשפע, בסוף צריך סדר. אם לא מצליחים לייצר אותו לבד, מסגרתיות, שגרות, דברים שהם אדפטיביים, שהם מה שנקרא מזינים את עצמם. פוסט פעם בשבוע, פינה, משהו שהוא אישי, משהו שהוא עסקי, סדנה שחוזרת על עצמה, בהתחלה באים 2, 3, 5, להחליט מה האג'נדה שלי, למי קל היד, לשאול את השאלות הנכונות, לכתוב את זה, שיהיה מישהו שיסתכל על זה, שיבקר את עצמנו. לאט, לא חייב ישר להתחיל מוובינר עם מי שלא מתחבר לזה, אוקיי? מי שמתחבר אחלה פלטפורמה, אבל להתחיל דווקא בקטן ולייצר רשימות תפוצה, ולהגיע לאוכלוסיית יעד, ולעשות דברים בהתנדבות, ולייצר ביטחון, ושמישהו נכון יראה אותך ויקח אותך, וזה מתפוצץ בסוף. לגמרי. זה לא יכול אחרת. כי אתה נהנה, אז רואים את זה. מסכים עם מה שאת אומרת כאן.
ואני חושב שזה גם מתחבר למשהו שאנחנו דיברנו עליו בשיחה המקדימה, לדף הלבן הזה, לדף הלבן והמאיים הזה, שאנחנו עומדים מולו לפעמים, ואנחנו אומרים, אוקיי, מה הפוסט הבא? איפה אני שם פוסט? איפה אני שם זה? אבל רגע אחד לפני שאני ממלא את הדף הזה במון המון המון פוסטים, צריך לשבת רגע ולהתעסק במשהו גדול יותר קצת. נקרא לזה אסטרטגיה, נקרא לזה תכנון, נקרא לזה מיפוי. אני לא אוהב להשתמש לפעמים במילה אסטרטגיה למשהו שהוא לא באמת ארוך טווח, אבל גם התכנון הזה והמיפוי הזה שאומר, כמו שאמרת עכשיו, תהיה לי פה פינה, פה משהו עסקי, פה משהו אישי, ואני בונה על הדבר הזה, על המבנה הזה, אני בונה את התוכן שלי. וזה עושה באמת רטלין וסדר לבעלי עסקים. אוי, אהבתי את זה. זה רטלין לבעלי עסקים. ממש זה רטלין לבעלי עסקים. דרך אגב, אתה מדבר על חרדת הדף הלבן. חרדת הדף הלבן, שאתה בא from scratch, להתחיל משהו, יש דף לבן, מאיפה מתחילים? תחת אלוהים. וזה אגב מושג שקיים, חרדת הדף לבן. אז דרך אגב, במובן הזה, הפתרון הוא דווקא כן להתחיל ממשהו, וזה מניע. אתה מדבר על אסטרטגיה, דרך אגב, פעם לפני 5 שנים, היו מדברים על אסטרטגיה כמשהו ארוך טווח, אסטרטגיה 5 שנתית, שנתית, שנתית. אסטרטגיות היום הן הרבה יותר קצרות מועד, כי אין העולם, המציאות, מה שנקרא... תרשי לי להגיד שהן הרבה יותר זמישות. ואני את שלי עשיתי היום. אז מתוך מקום של זמישות, אסטרטגיות הן לא ארוכות טווח, אבל הן כן בהתבוננות מלמעלה. מה הערכים שלי, מה החזון, מה הראייה, ממי אני. מזה אנחנו רוצים פרקטיקות, שהפרקטיקות זה הפוסטים הזה, זה מה נוח לי, מה קל לי, מה זמין יותר. וזה צריך להיות במקומות של החוזקות שלי. וצריך לשאול מה החוזקות שלי. צריך לשאול את השאלות האלה נכון. ולרכז אותם, ולקחת אותם, ולהגיד, אוקיי, אני טוב בלדבר עם אנשים, אני אעשה פודקאסט, אני טובה במילה טובה, אני אכתוב. אני טובה בלהרים טלפון, אנשים אחד, אני אעשה את זה. אין מה שנקרא... מה נכון או לא נכון, יש מה נכון לי. אין פעולות שמלקחות יותר מדי את הידיים, אין דבר כזה. כל פעולה שאתה יכול לעשות אותה היום, מחר ומחרתיים וליהנות ממנה, וליהנות ממנה, דיברת על זה שלא להזיע ורואים שאתה מתאמץ לעשות משהו שהוא לא האזור הגאונות שלך, למצוא את הפעולה הזאת, להתנסות בכל הפעולות, אין בעיה. תפתחו את מצלמה, תקימו פודקאסט, תעשו את זה פעם אחת. תרימו טלפון פעם אחת למישהו, out of the blue, מהפונבוק, מהצפר טלפונים, מהדפי זהב, תרימו לו טלפון, היי, אתה רוצה את השירות שלי. תעשו את הפיץ' הזה פעם אחת. תיכנסו רגע לאיזשהו משרד של מישהו מאוד מאוד גדול, שיש לכם קשר עם מישהו שמכיר מישהו, ותציעו לו את מה שאתם עושים. בעיקר תעשו את מה שעושה לכם טוב. כי כל הדברים שמנית עכשיו יכולים להיות קלה קלוטו בשביל בן אדם אחד, ובשביל אחר, פחד אלוהים, אין לי מוזג איך הוא אומר את זה כפשוט. אז אני אומרת, תעשה את מה שפשוט לך, פשוט לך יותר לדבר עם אמא, שתעשה חיבור לסבתא, אחלה. ההוא שעובד בדוד ושם, יותר מגניב, יש כאלה שנפנות דווקא לקרוב המשפחה, ואנשים קרובים מלחיץ אותם ולא נעים להם. זה מה שפשוט לי, וקל לי. בדיוק, כי בסוף, דבר אחד גדול שאני מכיר מהעבודה שלי, אם זה לא פשוט, זה פשוט לא יהיה. זה איזושהי מנטרה שאני ראיתי איתה, לאורך שנים, כי אם אתה לא יכול לומר את מה שאתה עושה במשפט 2 גג, אנשים לא יבינו, כי אתה לא מבין את זה. כי אתה לא מבין עד הסוף, אתה חייב להבין משהו עד הסוף, כדי לדעת לזקק אותו במשפט. נכון, ממש. לגמרי. ובואי תגידי לנו את הטיפ המנצח שלו. תגידי לנו את משהו שעכשיו את אומרת, דיברנו פה על המון טיפים, דיברנו פה על המון דברים, אני חושב שמי שמאזין להקלטה הזאת, מי שרואה את השידור הזה, יוכל לקחת מזה המון. אבל תני לי את הדבר, את גולת הכותרת שלך. וואו, זה תמיד, זה מדהים, זה מתכתב מדהים עם זה שאמרת, אתה לא יכול, אם זה לא פשוט, זה פשוט לא יהיה. אז אני באה ונותנת את גולת הכותרת שלי, לעשות את הדברים, ליהנות מהם בפשטות ובזמישות. וואו, איזה סיכום נהדר. הילה שניידר, תודה רבה שהגעת. תענוג. והגעתי את אצלי בבית שהגעת. חמוד. תודה רבה שהסכמת ושאירחת אותי כאן אצלך בבית. איפה אפשר להשיג את עוד מהשירותים שלך? אז קודם כל יש לי אתר, הילה S.C.O.I.L, הילה שניידר בגוגל, פייסבוק, לינקדאין, all over the place, קשה לפספס. ומה שנקרא שיחד ננצח. יחד ננצח, זה מה שחותם לנו את השידור הזה. תודה רבה. תודה.